מוכרת בכנסת כבר הרבה שנים, אבל בפעם הזו, גם יואב וגם אני הרגשנו תחושת שליחות מיוחדת בהקמה שלה, כדי להביא סוף סוף באיזשהו גוף, באיזשהו פורום, לידי ביטוי, את הרוב האמיתי שאזרחי ישראל רצו לבחור בו, את הרוב הימני, את הרוב שאוהב את ארץ ישראל, את הרוב שאוהב את הנגב, את הרוב שלא מוכן לוותר על, על הציונות בנגב, וביהודה ושומרון, ובגליל. זה בעצם הרוב הטבעי. מה שקורה עכשיו בחלוקת קואליציה ואופוזיציה זה הדבר הלא טבעי, זו מוטציה שאנחנו מקווים שמקווים ונעשה את הכל שתעבור מהעולם כמה שיותר, אבל בינתיים אנחנו פה בשבילה ננסה לקדם את הנושאים שחשובים לכולנו, ואנחנו מקדמים אותם בראש ובראשונה בכלים פרלמנטריים. לכן אני שוב אומרת, יש לנו דיון ביום רביעי הקרוב, אנחנו נוציא קריאה לכל חברי השדולה להצטרף, אני מבקשת מכל אחד שנמצא פה לדבר גם עם חבריו שלא היו פה היום, להסביר את החשיבות, נוציא גם איזשהו דף מסכם בעזרת רגבים, שיהיה לנו... אני הבנתי מיושב ראש העמותה זה מנסור עבאס, יושב ראש הוועדה זה מנסור עבאס, נכון?